אנחנו מדברים על מתחמים מגודרים, ואני חושב שאי אפשר לדבר על מתחמים מגודרים בלי להזכיר את רוברט פרוסט ואת השיר שלו Mending Wall. אני אקרא את זה לטובת אלה שקשה להם לקרוא מהמרחק. Before I build a wall, I'd ask to know what I was walling in or walling out, and to whom I was like to give offense. Something there is that doesn't love a wall, that wants it down. הכותרת שאני הייתי נותן להרצאה הזאת, אם ככה היא קצת פחות פואטית, על מתחמים, קהילות מגודרות ועירוניות, ובעצם אני אדבר בעיקר על עירוניות, אני חושב. אבל לפני שאני אגיד על מה אני אדבר, אני אגיד על מה אני לא אדבר. אז אני לא אדבר על קהילות מגודרות כאלה. זאת גם קהילה מגודרת. הגדר שלה זה המדים. יש עוד קהילות מגודרות במדים, כמו למשל הקהילה הזאת. גם הקהילות האלה מגודרות, אני לא אדבר עליהן. אני גם לא אדבר על ערים מוקפות חומה. גם הם קהילות מגודרות, אבל אני לא אדבר עליהם, ואני גם לא אדבר על קיבוצים. כי גם קיבוצים הם קהילות מגודרות, הם לא משתייכים כל כך לקטגוריה של הדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם הערב, בגלל שאין לי שום דבר נגד קהילות ייחודיות שמעוניינות לגדר את עצמן כשלא מדובר על עירוניות. ואני, מאחר ואני עוסק בעירוניות ומדבר על עירוניות, אז הקיבוצים לא קשורים לסיפור הזה, אז אני לא מדבר עליהם. אני גם לא מדבר על בתי סוהר. זה צילום של בית סוהר על שם ויקטוריה, בעיר אולי הצפופה ביותר בעולם, או אחת הצפופות בעולם, בהונג קונג, עוד מתקופת הבריטים. אז אני לא אדבר על זה, ואני גם לא אדבר על ארמונות. זאת העיר העיר האסורה בבייג'ין, ואני גם לא אדבר על מחנות צבא. זה מחנה מתכל בתל אביב, שהוא בעיה בפני עצמה בעיר הזאת, אז אני לא אדבר עליה. אז על מה אני כן אדבר? אז אני אדבר על זה, ראיתם את זה בסרט, ואני אדבר על זה, זה מה שהקרוי נדמה לי פארק צמרת, ואני אדבר גם על אלה, פינקס, למרות שיהיו כאלה שיתווכחו איתי שזה לא מתחם מגודר. ואני גם אדבר על מגדל ג'י בשאול המלך פינת אבן גבירול. ואני גם אדבר על פרויקט רוב הלב העיר בבלפור, מה זה יבנה. ואולי אני אפתיע אתכם בכמה אמירות לגבי הפרויקטים האלה. ואולי אני אדבר גם על עוד כמה דברים אחרים. אני לא מבטיח שאני אסתפק רק באלה. אבל אני אתחיל, בגלל שאי אפשר בלי, אני אדבר על כמה עקרונות שאני חושב שהם חשובים להבנת תפיסת העולם שאני מייצג של עירוניות. אז הדבר הראשון שאני אדבר עליו זה הישרדות, וזה לא התוכנית מהטלוויזיה. אני אדבר על שני תנאים הכרחיים לעירוניות מוצלחת. אני אדבר על קהילה ושכונה, ואני אדבר על בלוק עירוני. אז בואו נתחיל בהישרדות. אלה הבינו את החשיבות של הקבוצה בהישרדות. מי שראה את הסדרה המופלאה של ה-BBC על כדור הארץ וראה את הפרק על הפינגווינים, אני חושב שלא יכול לשכוח את הקטע הזה הסוער בלילות קפואים, שהחבורה הזאת מתקבצת במעגלים שנראים קצת כמו המאמינים סביב הקאבה במקה, שמסתובבים כל הזמן בסיבובים. אלה כל הזמן בתנועה, למרות שהם נראים לגמרי סטטיים, באופן
פנימיים מתחממים מחום גופם של אלה שעל ידם, החיצוניים מתקררים, ואז הם כל הזמן מתחלפים במיקומים על מנת שגם החיצוניים יזכו בקצת חום, וכך הם שורדים את התקופה הנוראה הזאת של החורף בסופות איומות. אז הם הבינו את זה טוב, וגם אנחנו הבנו את זה טוב. אני עוד זוכר מילדותי את הביטוי, לא צריך פרוטקציה, העיקר שיש קשרים. אתם רואים פה כמה ספרים שעוסקים ב-Networking Survival Guide. הספרים האלה בעצם אומרים שאחד הדברים הכי חשובים לאדם אחרי אוויר לנשימה זה קשרים, אנשים אחרים. אני חושב שבאמת להישרדות לפני אוכל צריך קשרים. כי אם יש קשרים אז אפשר לקבל אוכל. אבל בואו נראה כמה דגמים של קשרים אפשריים בין בני אדם. אז יש, והקשרים האלה הם ברמה מאוד מגוונת של אינטימיות. יש כמובן את הקשר הזה. זו תמונה מאוד מפורסמת. יש גם את הקשר הזה. זה קשר. זה קשר כלכלי שיש לו משמעות. וכמובן יש גם את הקשר הזה. כן, זה מין קרון כזה של הוט דוגס בניו יורק. ויש גם את הקשר הזה. כל אלה קשרים שעוזרים לאנשים שמקיימים את הקשרים האלה לשרוד. וגם אלה קשרים, זה מין, יש לזה ביטוי, מכירת רחוב כזאת. אוקיי, ויש גם את זה, זאת הומלסית שמגדלת את ה... אני מתנצל על הצילום, על אותו, הורדתי אותו מהאינטרנט, אבל הרעיון הוא שהיא יכולה לגדל את הילד שלה גם כשהיא הומלסית ברחוב, ויש מי שעוזרת לה, ויש גם את הקשר הזה. ויש עוד כמובן הרבה קשרים אחרים, אבל כל הקשרים האלה הם מה שאני קורא קשרים ברמה מגוונת של אינטימיות, והם חשובים להישרדותו של האדם. עד כדי כך הנושא הזה של קשרים בין בני אדם הוא חשוב, שהחבר'ה האלה עשו ממנו הון, ועוד עושים ממנו הון. בגלל שכל מה שהחבר'ה האלה מוכרים, זה אמצעים של קשר. ואם אנחנו מסתכלים על עצמנו, או מסתכלים על אנשים ברחוב היום, כמעט קשה לראות אדם שלא הולך עם הטלפון ביד. והטלפון הוא כמובן לא טלפון, הוא הרבה יותר מזה, ויש פייסבוק ואינטרנט וכל הקשרים האלה, קשר עצום, שהקשר הווירטואלי הזה מוסיף על הקשרים שהראיתי לכם מקודם. אז מה לכל אלה ועל הנושא שלנו, של העיר, של עירוניות? אני טוען שלעיר יש מטרה אחת, בלבד, והמטרה היא לשמש מאגר גדול ככל האפשר של קשרים בין בני אדם. רק בשביל זה קיימת העיר. אם לא היינו צריכים קשרים, לא היינו ממציאים את הדבר הזה. והרבה פעמים כשאני חיפשתי הגדרות למה זה עיר, אז מצאתי כל מיני סיפורים. העיר היא מקום יישוב של 20,000 תושבים ומעלה, זה נדמה לי ההגדרה של משרד הפנים. יש הגדרה היסטורית של האנגלים שאומרת שזה מקום מושבו של הבישוף, כל מיני הגדרות כאלה שבעצם לא אומרות לנו שום דבר. אבל ההגדרה הזאת, אני חושב שהיא אומרת הרבה, ואני מקווה שתקבלו אותה ממני. אני ביססתי עליה תיאוריה שלמה של תכנון עירוני על ההגדרה הזאת, ואני לא הולך לתאר אותה פה. יש פה אנשים ששמעו אותה, ואני לא רוצה להלעות אותם ולשמוע אותה עוד פעם, אבל תקבלו את זה ממני לפחות בשלב הזה של ההרצאה, שזאת המטרה היחידה של העיר, קשרים בין בני אדם. עכשיו, כדי שהעיר תקיים את המטרה הזאת, היא חייבת לעמוד בכלל אחד שהוא לדעתי הכרחי. והכלל הזה אומר שהנמצא במרחב הציבורי יראה אנשים סביבו ולא ידע עליהם כלום. עכשיו, אני יודע שזה אמירה קשה מאוד, זה נורא מנוגד
לכל הדברים שמכרו לנו על קהילתיות, על יישובים קהילתיים, על הרצון להכיר את האנשים שאני פוגש ברחוב וכן הלאה. אז זה נכון שהעיר, כמו שאמרתי, המטרה שלה, היחידה, היא לשמש מאגר גדול ככל האפשר של קשרים פוטנציאליים בין אנשים. בתוך זה אני כולל גם קשרים בין החברים הקרובים שלי. זה הקהילה שאני מייצר אותה עבורי, אבל זאת קהילה שלא לוחצת אותי כמו בקיבוץ, או כמו בסביוני רמת אביב, שנדבר עליהם בהמשך, שכל פעולה שלי עוברת ביקורת שלה. אלא כשאני רוצה אני בתוכה, וכשאני לא רוצה אני מחוץ לה. ואני תמיד יכול להגדיל אותה. אבל כדי שאני אוכל לייצר קשרים עם אנשים, אני חייב להיות בסביבה של אנשים שאני לא מכיר. אני יודע שזה מנוגד לאינסטינקטים שלנו, אבל תאמינו לי, זה עובד. כתוצאה מזה, יש שני תנאים לדעתי כמתכנן ערים שאני חושב שצריכים להתקיים כשאני מתכנן עיר. הכלל הראשון אומר שחייבת להיות רשת רציפה וצפופה של מרחב ציבורי. ובמרחב ציבורי אני כולל את כל מה שאנחנו יכולים ללכת בו באופן חופשי. זה רחובות, זה כיכרות, זה פארקים, זה פיאצות, זה במידה מסוימת גם בתי קפה, בנייני ציבור, אבל אלה עדיין נכללים אצלי בתחום הפרטי, כי אפשר לסגור אותם בשעה מסוימת. את הרחוב לא סוגרים, או לפחות אסור לדעתי לסגור. מה שאתם רואים בדיאגרמה הזאת, שמוצגת למעלה, זאת עיר סכמטית שאני תכננתי עבורכם. הרעיון שלה הוא שכל הקווים האדומים זה רחובות, ואתם רואים רשת מאוד פשוטה של רחובות, מה שאנחנו קוראים במקצוע שלנו גריד, רשת אורתוגונלית. אתם רואים פה ששני הרחובות המרכזיים, האנכי והאופקי, הם קצת מודגשים, והם מודגשים בגלל הגרף הזה שהולך ועולה לקראת האמצע, או העיגול במרכז. כי מה בעצם אומרת הסכמה הזאת? היא אומרת שכשבן אדם רוצה להגיע מנקודה A לנקודה B, הוא יכול ללכת בהרבה מאוד דרכים. כך גם מנקודה C לנקודה D. אבל סביר מאוד שרוב האנשים שנעים במרחב הזה יעברו איפשהו באזור המרכזי יותר מאשר בשוליים. ולכן יהיו יותר אנשים במרכז מאשר בשוליים. זה ברור? צריך להרחיב על זה? וזה חשוב לזכור את הדבר הזה, בגלל שאמרתי לכם שאני חושב ש... חשוב שיהיו אנשים במרחב הציבורי, וכשאנחנו נמצאים בו, ושלא נדע עליהם כלום, אז הרשת הזאת מאפשרת את זה. היא קודם כל אומרת שאנחנו לא יכולים לצפות למה בן אדם עבר בדרך מסוימת, כי הוא יכול היה לבחור בדרך אחרת, ולכן הרשת היא מאוד יעילה לעניין הזה של האנונימיות של האנשים שמסתובבים בה. והדבר השני, הדרכים הראשיות האלה שהראיתי במודגשות יכולות להרשות לעצמן להיות מרחבים קצת יותר גדולים בגלל שאנחנו צפויים שיעברו בהם יותר אנשים, ולכן החלל יכול להיות יותר גדול, עד כדי כך גדול שהוא יכול להיות גם כיכר, מה שמסומן פה בריבוע האדום, והוא אפילו יכול להיות גם פארק די גדול. ושימו לב שגם הכיכר וגם הפארק הם באזורים פחות או יותר מרכזיים של התוכנית הזאת ולא בשוליים. ככל שנתרחק לשוליים, יהיו פחות אנשים, ואז קרוב לוודאי שהמרחבים הציבוריים יהיו יותר מצומצמים. כדי שעדיין, כשאני אמצא במרחב הציבורי, נראה אנשים ולא נדע עליהם כלום. עכשיו, הרשת הזאת לא חייבת להיות רשת אורתוגונלית, היא יכולה להיות כזאת. זאת רומא
שאתם רואים בלגן גדול, זאת מפה מאוד ידועה לארכיטקטים ולמתכננים שבינינו, שמה שיפה בה, שמה ששחור זה הדברים הבנויים, או מה שאני קורא מרחבים פרטיים, ומה שלבן בה זה המרחבים הציבוריים, ואם תסתכלו בעיון, אז תראו שיש שם גם מין תוכניות כאלה של כנסיות, בגלל שמי שסרטט את המפה הזאת, התייחס לכנסיות כאלה מרחבים ציבוריים, ולכן הם היחידים שמופיעים כתוכנית ומרחב לבן, כי אנשים גם, מי שטייל ברומא או בערים באיטליה, יודע שהוא יכול לעבור דרך הכנסייה כדי לעבור מכאן לשם, והכנסייה היא בדרך כלל תמיד פתוחה. ורשת אורתוגונלית נראית גם כך, זאת ברצלונה. כן, ואפשר להזכיר גם את מנהטן שאנחנו מכירים. אז זה התנאי הראשון, כן? רשת של מרחבים ציבוריים, שחייבת להיות רציפה ויחסית צפופה. התנאי השני, שהוא מאוד חשוב, זה מה שאני קורא צפיפות ציבורית, וכבר דיברתי על זה מקודם. הממדים של המרחב הציבורי צריכים להיות יחסיים לכמות האנשים שאמורים להשתמש במרחב הציבורי הזה. אז אם אנחנו צופים שזה מרחב ציבורי שיעברו בו הרבה אנשים, אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לתכנן מרחב יחסית רחב ממדים, רחוב רחב, כיכר, משטחים רחבים יחסית, ואם הסיכוי הוא שזה יהיה מספר קטן של אנשים, אז ממילא המרחב הציבורי צריך להצטמצם. עכשיו, זה מפתיע אותי, תמיד כשאני קורא טקסטים על תכנון עירוני, זאת פריז, שמשתמשים בנתון של צפיפות עירונית. תושבים לקילומטר מרובע עיר. אני חושב שהנתון הזה לא אומר דבר, פשוט לא אומר כלום. אם אתם שומעים שמישהו משתמש בביטוי הזה, תגידו לו, אתה לא אמרת כלום. ולמה לא אמרת כלום? את מי הוכיח את זה? הוכיח את זה לא אחר מאשר לקורבוזיה הידוע, שהציע להחליף את השטח שאתם רואים פה בתמונה בסקיצה לבנה בפריז, להרוס את הרקמה שמתחת לשטח הזה ולבנות במקומה את הדבר הזה, שזה פארק רחב ידיים עם מגדלים פזורים בו, והוא בעצם אמר, אני לא גוזל מאף אחד את מגוריו. את אותם אנשים שפיניתי כדי להרוס את הרובע הזה של פריז, אני מחזיר למגדלים. ואתם רואים, כתבתי למטה, צפיפות עירונית זהה בשני המקרים האלה, כי אותו מספר אנשים היה לפני והיה אחרי, אוקיי? הצפיפות העירונית, תושבים לקילומטר מרובע, לא השתנתה, אבל משהו כן השתנה. וזה הצפיפות הציבורית, צפיפות תושבים למרחב ציבורי. במקרה של ההצעה של קורבוזיה, הוא הגדיל מאוד את השטח הציבורי והשאיר את מספר התושבים קבוע, ולכן הקטין את הצפיפות הציבורית. ואנחנו כבר למודי ניסיון ויודעים שההצעה שלו היא אסון. אז עד כאן בנושא הזה. ועכשיו אני אעבור לדבר קצת על קהילה, מתחם ושכונה. פה אני מראה לכם את שכונות ירושלים, אלה שנבנו כדי לחברה לה יחדיו אחרי מלחמת ששת הימים, גילו, רמות, נווה יעקב וכולי, הר חומה. ותשימו לב שהשכונות האלה, מה שמאפיין אותם זה שהן מוקפות בקו אדום, מוגדרות היטב, ויש איזה קו שחור שמופיע שם. הן תחומות גיאוגרפית, כן? אין רצף בינן לבין העיר, ואין רצף בינן לבין עצמן. זה לא תכונה אופיינית לשכונות של ירושלים, זו רק דוגמה שאני נתתי על ירושלים. באר שבע תוכננה כך, כן? על ידי שרון בשעתו, תוכנית שרון, שכונה א', שכונה ב', שכונה ג', זה הכל מין, אם מישהו מכיר את התוכנית של באר שבע, היא נראית כמו אוסף של המבות,
תאים כאלה עם גרעין, מנותקים זה מזה, וכל אחד מהם יש לו אות, א', ב', ג' וכדומה. אבל זה לא גם רק לגבי שכונות מגורים, בצילום הזה אתם רואים את מה שנקרא פארק אזורים, באזור התעשייה של פתח תקווה, שהוא גם מתחם תעסוקה, עכשיו זה די יוקרתי, בניין IBM ובניינים כאלה, כל הדברים האלה נכללים אצלי במה שנקרא בלון על חוט. אוקיי? זה מאוד דומה לדבר הזה, מין בלון כזה מחובר בחוט, בדרך כלל החוט זה הרחוב היחיד או שני רחובות שמחברים את הדבר הזה לעולם. הקו השחור זה החוט. זה הרחוב הראשי שנכנס לשכונה. אתם רואים פה צילומים של סביבה שנראית לכאורה עירונית מאוד, ואפילו הייתי אומר סימפטית. רחובות נחמדים, בקנה מידה מתקבל על הדעת, נראה בסדר. הצילומים האלה הם משכונת המשתלה בתל אביב. למי שלא מכיר אותה, אז היא מופיעה בצילום הזה. ואני אפילו לא צריך להצביע עליה, נדמה לי שאתם יכולים לזהות אותה בזה שיש לה צורה מאוד מובהקת שניתן לזהות אותה בקלות בצילום אוויר. ואני רוצה להציע לכם פה הצעה, כשאתם רואים תוכניות עירוניות או צילומי אוויר ואתם רואים מין צורות מובהקות כאלה, אני מדבר על הצורה הזאת, פה. אז תדעו שמשהו לא טוב קורה שם. אוקיי? בגדול זה נראה כך. זאת שכונת המשתלה, והיא בלון על חוט, אפשר להגיד בלון על שני חוטים, אבל בעצם חוט אחד, כששני החוטים זה החוט הזה, אז אחרי שאספתי את הצילומים מגוגל ארף, ואני אומר לכם, אני יכול להבחין בכשלים אורבניים בקלות, בעין בלתי מזוינת בגוגל ארף, אז הורדתי כמה צילומים מסטריט ויו של השכונה הזאת, אמרתי, רגע, בכל אופן, אתה הולך לדבר על זה, תהיה אחראי ותיסע לשם, אז עשיתי אתמול וביליתי שם, טיילתי קצת, גם צילמתי כמה צילומים בעצמי. אז ראיתי שרחוב אחד משני אלה הוא חד סטרי, בקיצור, זה בלון על חוט. אבל הוא כמעט על חוט, בגלל שלכאורה אנחנו רואים כאן שיש חיבור דרומה לצהלה. אבל אני כבר בצילום אוויר הזה, ראיתי שהקטע הזה נראה קצת שונה מהקטע הזה ומהקטע הזה. קצת יותר בהיר. ואז הלכתי לסטריט ויו. והתגלה המחזה הזה. אתם רואים פה את העמודי מתכת האלה. מה שאומר לי שהמתכננים של השכונה הזאת ניסו לחבר, אבל ככל הנראה קמה צעקה גדולה והתנגדות של התושבים של צהלה. אמרו, לא יעברו לשכונה הזאת דרכנו, תסגרו. אז יש שם מעבר להולכי רגל, שהוא גם שווה משהו, אבל מעט, אבל זה עוזר לבלון הזה להישאר בלון ולא להפסיד אוויר. מה שאנחנו מקבלים בשכונה הזאת זה תופעה נורא מעניינת. עירוניות לכאורה, עירוניות תפאורתית, מה שאני קורא. זאת במה של עירוניות, זאת תפאורה של עירוניות. הבניינים מתנהגים כמו בניינים עירוניים, רק אין אנשים. ואם אין אנשים, אין עירוניות. אז ככה זה נראה, אלה כבר צילומים שלי, זה לא מגוגל סטריט ויו, בגלל שבגוגל אי אפשר להיכנס בכלל למקום המרכזי של השכונה הזאת. וזה מבט מהפארק שגיליתי שם, ראיתי אותו בסטריט ויו, בגוגל ארת, אבל לא ייחסתי לו המון חשיבות עד שנכנסתי אליו. וגיליתי פארק נהדר, פשוט אדיר, ממדים, גדול ונהדר, ורק.
ומוכרים לכם, חבר'ה, מוכרים לנו את הדברים האלה כדברים ירוקים. אני אומר לכם, אין דבר שהוא יותר בזבזני מבחינת תביעת הרגל האקולוגית מהשכונות האלה ומהפארקים הריקים האלה. ובסוף, המעט חיים שמצאתי כן היו בכיכר המרכזית, במה שנקרא לב המשתלה. זה בניין אחד בתוך הכיכר העגולה הזאת, שישבו שם כמה אנשים באיזה בית קפה די אומלל נראה לי, ומצד שני היה להם הירקן. וזה שכונת יוקרה בצפון תל אביב. אוקיי. עכשיו אני רוצה רגע להקדיש עוד דקה לדבר על המושג שכונה, כי אני חושב שגם את המושג הזה אנחנו הצלחנו לסרס בגדול, וחלק מזה כבר אמרתי לכם. אצלנו שכונה זה מתחם גיאוגרפי מוגדר. כן? הוא קיים בפני עצמו והוא מנותק מהעיר. או על ידי ממש ודיות כמו בירושלים, או על ידי כבישים כמו בתל אביב, או בבאר שבע. פעם שכונה הייתה דבר אחר. ואני אראה לכם עכשיו את השכונה שאני גדלתי בה בתל אביב. זאת השכונה שלי בתל אביב. השכונה הזאת הייתה קשורה לנסיבות החיים שלי. הבית שלי היה פה, זה רחוב הגלבוע, למי שמכיר את תל אביב. רחוב נחמד, פעם היה יותר נחמד. המורה שלי לכינור היה פה ביהודה הלוי. ואני סחבתי את הכינור ודי כיתרתי והלכתי לשם ללמוד לנגן בכינור. אז כל יהודה הלוי היה השכונה שלי. וגם דואר חבילות, למי שזוכר, היה ממול. איפה שהרכבת, זה גם היה השכונה שלי, כי הייתי הולך לשם לקחת חבילות. כל בו שלום, אני עוד זוכר שזה היה כל בו הדבר הזה. זה היה אירוע ענק, זה היה חלק מהשכונה שלי. אמא שלי סחבה אותי לשוק הקרמל לעזור לה לסחוב סלים. אני הייתי הולך אחריה, היא הייתה מנווטת, ואני הייתי רץ אחריה ככה עם הסלים. שוק הקרמל היה חלק מהשכונה שלי. הספר היה ברחוב שנקין, זה היה חלק מהשכונה שלי. בית הספר היה קרמל, כמו השוק, הקרמל. בית הספר היה פה, הקרמל. סבתא שלי גרה פה על יד היכל התרבות. היכל התרבות היה בשכונה שלי עוד לפני שבנו אותו. החבר הכי טוב שלי בכיתה א' עד כיתה ח' היה גר פה, עדי. מפו פינת בן יהודה הייתה השכונה שלי. קו 5 שהוביל לשם היה השכונה שלי. בקיצור, הייתה לי שכונה. אני הייתי אומר לאמא שלי, בגלל ששנאתי ללמוד ולעשות שיעורים, הייתי אומר לה, אני יורד לשכונה. היום אין דבר כזה. היום השכונה זה רמת אביב ג' מוגדרת, מאוד ברורה, יש דרך נמיר, יש קרן קיימת, והשאר מדבר. טוב, בלוק עירוני, אתם רואים פה בלוק תל אביבי. אני מצהיר שכשהוצאתי את התמונה הזאת מגוגל ארת, לא חשבתי, הסתכלתי, חיפשתי איזה בלוק עם צורה ברורה, ועשיתי פרינט סקרין, והוצאתי את התמונה הזאת, מדדתי את האורך שלו, אני חושב שאתם יכולים לראות פה את המידה, בערך 280 מטר. זה מה שנקרא סופר בלוק בתל אביב. כי אתם רואים, הבלוק הזה עוד כולל בתוכו בלוקים קטנים יותר. אוקיי? זה מה שאנחנו אוהבים לקרוא בלוק גדסי טיפוסי בתל אביב. וזה בלוק באשדוד. דיברתי על באר שבע, דיברתי על ירושלים, אז עכשיו אשדוד. זה סופר בלוק באשדוד. אתם רואים אותו פה. האורך שלו 950 מטר. אוקיי? עכשיו, מה שמעניין זה שאם בודקים כמה אפשרויות יש לבן אדם להגיע מאיזשהו מקום לרחוב, אז בתל אביב, בבלוק התל אביבי, יש כניסה מהרחוב לבלוק או מהבלוק לרחוב כל 23 מטר בממוצע. כשאני אומר כניסה, אני מתכוון בן אדם יצא מהבית
עבר את הגדר ונכנס לרחוב, הוא נכנס למרחב הציבורי. כאלה כניסות יש בממוצע כל 23 מטר בתל אביב. באשדוד כל 240 מטר. עכשיו, אתם יכולים לטעות בגלל הצילומים האלה שאני שמתי אותם כדי שאפשר יהיה לראות, ואני לא חושב שרואים טוב את הממדים שכתובים בטקסט, שהבלוקים האלה, אלה המידות שלהם, אבל במציאות זה הבלוק התל אביבי שדיברתי עליו, וזה הבלוק האשדודי. אלה צילומים שנלקחו מאותו גובה. דהיינו, בקנה מידה, זהה. אתם יכולים להבין את ההפרש בגודל של הבלוק באשדוד לעומת הבלוק בתל אביב, וזה מתקשר למה שאמרתי לכם קודם על הצפיפות של הרשת של המרחבים הציבוריים. אוקיי, הבלוק התל אביבי מייצר את הרחובות האלה. אלה צילומים שלקחתי מגוגל סטריט ויו, והם כנראה נסעו, אני יודע, בשעות שאין הרבה אנשים ברחובות, כי זה יותר נוח להם. אבל עדיין אנחנו מכירים את הרחובות. אני מוכרח להגיד שאז כשלקחתי את התמונות האלה בסטריט ויו, הופתעתי מזאת, שנראה לי רחוב יחסית קטן, ובצילום אוויר הוא נראה לי יחסית גדול, חשוב, מסתבר שזה גורדון. אז הוא באמת רחוב חשוב, גורדון. אבל הוא רחוב די קטן. תארו לעצמכם, רחוב חשוב בתל אביב, עם כל הגלריות והאומנות וכולי. הלו. שומעים? הרחוב הכי פחות מוצלח בצילומים האלה, מישהו רוצה להצביע? איזה תמונה? ימני למטה, הזאת? זה רחוב בן יהודה. והבעיה של רחוב בן יהודה זה שאין בו עצים. אם היו בו עצים, תאמינו לי, היה רחוב נהדר. יש פה אנשים מעיריית תל אביב, אני ממליץ, עצים ברחוב בן יהודה. אוקיי, עכשיו בואו נראה איך הדבר הזה נראה באשדוד. אז ככה זה נראה באשדוד. גם עצים לא יעזרו לזה. אני לא יודע אם אתם רואים, פה למשל יש גדר. זאת אומרת שאם מישהו היה רוצה לעבור מהבלוק הזה לבלוק הזה, no way. או שתלך עד המעבר חצייה, או שתיקח את האוטו. ייקח את האוטו. אוקיי. עכשיו הגענו לחומר האמיתי. זה היה עד עכשיו את התיאוריה. אז עכשיו נדבר על מגדלי פינקס. ככה הם נראים בקטן. הם פה. זה רחוב פינקס. זה דרך נמיר. הצילום מוצפן כמו בגוגל ארת. וזה צילום לא מגוגל ארת. מהאתר של ה-GIS של העירייה, שתענוג להוציא משם צילומים, כי שם זה צילומי אוויר חדים, לעומת גוגל ארת שהוא לא חד. אז הייתי צריך להשקיע פה לא מעט עבודה בשביל להוציא גם את אלה וגם את אלה כל הזמן. אבל אתם רואים פה את היופי הזה. אוקיי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם פה, זה התסריט של הטאבה, שעל סמך הטאבה הזאת נבנה הפרויקט הזה. ואני, כשחיפשתי להבין את הפרויקט הזה, אז ראיתי את התסריט הזה, הוא די ברור. אתם רואים פה, פה הצבעים לא טובים. זה צהוב, אזור מגורים, וזה ירוק, שטח ציבורי פתוח. אוקיי? פארק. זה חום שטח למוסד, גם זה היה איזה מוסד שעכשיו כבר איננו, שם בשטח. אבל ההיסטוריה של המקום הזה נראית קצת אחרת. ואני לא יודע מה הייתה ההיסטוריה וגם לא ביררתי, אבל ההיסטוריה בכל אופן מעניינת אותי במובן שהשטח הירוק היה פעם זה, השטח למוסד היה פעם זה, והשטח למגורים היה רק זה. איך פה התחלפו השטחים ונהיו מעט מוסדות והרבה מגורים, אני לא יודע, אני לא רוצה להאשים אף אחד בכלום, אבל מה שאני כן רוצה זה להצביע על המיקום של השצ"פ, של השטח הציבורי הפתוח. כי השטח הציבורי הפתוח הזה נמצא בין שלושה רחובות, מה שמגדיל את הסיכוי שאנשים יוכלו לעבור בו במקרה.
כשהם רוצים לקצר כאן לכאן או מפה לפה, הם יכולים להיכנס לפארק, ללכת דרכו ולהגיע לאן שהם רוצים. בשטח שהיה מקודם, שאתם רואים אותו פה, הוא בעצם נסתר מהרחוב הראשי, הוא רק כבר פנימי לתוך השכונה, וכמעט שאין סיבה לעבור דרכו, בגלל שמי שצריך לעבור מהנקודה הזאת לאיזשהו מקום פה, כבר ילך לאורך הרחוב. לא ילך דרך הגינה הזאת, בעיקר שעוד יש שם גם הפרשי טופוגרפיה. זאת אומרת, עצם הייעוד של השטח במיקומו בתוכנית, הופך את השטח הירוק הזה לשטח לא שימושי, לאזור שלא יהיו בו אנשים. אז אני הלכתי להסתובב, ואמרתי לעצמי, אני אבוא ואגיד פה לחבר'ה, זו קהילה מגודרת, יגידו לי, מה אתה מדבר? תראה, זה שלושה בניינים עם כניסות ברחוב, כמו בתל אביב, אין שום בעיה. ויש שטח ירוק שנתנו, הפרויקט הזה נתן לעיר, מי שהולך ברחוב פינקס נורא נהנה מהירוק, הוא מרוויח, נהדר. אז קודם כל, אף אחד לא הולך שם, זה נכון. אבל אם מישהו הולך שם, אז חס וחלילה שיעז לשבת על הקיר הנמוך, שהוא בגובה מתאים לישיבה. שימו לב לאלמנטים היפים האלה מנירוסטה. אפילו אל תחשוב לשבת פה. זה מה שזה אומר לי. כמובן שאני לא אחשוב לעלות על הדשא. אוקיי? אז זאת גדר. ברורה לגמרי. עכשיו, הלכתי מסביב. זה כבר השצ"פ. אבל מה אני רואה? דבר שנראה חלק מהפרויקט של מגדלי אקירוב. לא רומז לי בשום צורה, בוא, יש פה גינה ציבורית, תיכנס, אולי מתקנים, אולי צל, אולי תעשה מנגל, פיקניק, משהו, חס וחלילה. אז אני הגעתי לכניסה, יש כניסה מרווחת. עולים בכניסה, אבל לא רואים לאן זה מוביל. אני לא אכנס איתכם יותר מדי, כי הזמן רץ. זה מגיע למקום הריק הזה, ובסופו של דבר אני רוצה להראות לכם את התמונה הזאת. התמונה הזאת אומרת הכל. אם אתם רוצים לדעת אם מרחב עירוני עובד טוב, תסתכלו בפחי ההשפעה. אני עברתי בסיור שעשיתי, כשצילמתי את התמונות האלה, על כל פחי ההשפעה בגינה הזאת. כולם, הניילון היה ריק, חדש, ולא החליפו אותו לפני שעה. אוקיי, עכשיו אני עובר לפארק צמרת. פארק צמרת. השמות האלה מחרידים. אוקיי, פארק צמרת, כולכם יודעים, זה זה, נכון? האזור היפה הזה. זה צילום מגוגל Earth. הוא לא מעודכן, יש שם כבר את כל המגדלים בנויים. בתוכנית זה נראה כך. אני שמעתי איזה סיפור מעניין שאני לא אספר לכם איך הפרויקט הזה התהווה לאורך השנים, אבל פעם הוא היה מתוכנן לבניינים יותר נמוכים, באיזשהו שלב החליטו לצופף אותו, אבל לא לשנות את התכנון, אז השאירו את התוכנית כמו שהיא, רק הגביעו את הבניינים. שיטה מעניינת לתכנון. אני רוצה שתסתכלו טוב על התוכנית הזאת, כי היא אומרת דבר נהדר. היא אומרת, אנחנו נותנים לעיר שטח ירוק גדול לאורך רחוב נמיר. פארק. לציבור. אפילו התל אביבים מביניכם זוכרים אולי שהיה איזה קטע ששיפצו את המדרכה לאורך נמיר התקינו שם שורה שלמה של גופי תאורה, עמודי תאורה יחסית נמוכים, מה שבדרך כלל לא עושים אצלנו. אצלנו בכבישים כאלה שמים עמודי תאורה גבוהים, זה מעץ, זה תכנון כבישים. ככל שהעמוד גבוה יותר והמנורה חזקה יותר, אפשר לחסוך, כי יותר נמוך צריך יותר עמודים, כל נקודת חשמל עולה יותר כסף, אז ככה מרימים את העמודים ומרביצים תאורה, אוטוסטרדה. פה פתאום היה עמודים נמוכים, אמרתי, וואי, עושים פה טיילת, אבל מי ילך שם? אמרתי, כנראה שבתכנון של השכונה הזאת יתכננו את המדרכה הזאת כך שיש סיבה ללכת. מסתבר שלא.
טוב, זה רק כדי להראות לכם את האורך, זה 456 מטר, ודיברנו על בלוק עירוני, גודל, צפיפות הרשת, פה אנחנו מדברים על אורך כזה, אני חושב שבאורך, המידה המקסימלית כמעט לבלוק עירוני זה 150 מטר, לא יותר מזה, ופה אנחנו כמובן עוברים בהרבה, ופה אנחנו רואים את זה קצת יותר מודגש, כבר את התוכנית עם המגדלים, ושימו לב, מאוד ברור פה שיש השקעה גדולה בשטח הזה. וזאת עוד תכונה מאוד מעניינת של מתכננים ואדריכלים כמוני. אנחנו מאמינים גדולים בעצמנו. ואנחנו אומרים, אצלנו בפרויקט נעשה דברים נהדרים, כולם יאהבו את זה, זה יהיה מוצלח. בתוך הפרויקט שלנו. אז ראיתם את זה במשתלה, עם האזור המרכזי, ועכשיו אתם רואים פה את הרחוב המרכזי. מה שמוזנח בתוכניות האלה, זה איפה הפרויקט הזה נפגש עם העיר. במקרה הזה, בעיקר דרך נמיר. תמיד אומרים לי, דרך נמיר זה מה אתה רוצה? זה כביש. מה אפשר לעשות עם דרך נמיר? תשמעו, רחוב יפו בירושלים, למי שמכיר אותו, אם היו מתכננים אותו, את ירושלים, כמו שאנחנו מתכננים עד עכשיו בתל אביב, רחוב יפו היה נראה כך. היו לו שני קירות אקוסטיים משני צידיו, והיו שכונות. היה מאה שערים או זה בצד אחד, רחוב הנביאים, כל הצד הזה, והיה הצד השני, והרחוב עצמו היה מגונן, נהדר, והרחוב הראשי של ירושלים, ראשי של ירושלים מאז המאה ה-19 ועד היום, עד כדי כך שהוא כל כך מוצלח שגם העבירו בו את הרכבת הקלה, לא היה קיים. אבל אנחנו מרשים לעצמנו להתייחס לדרך נמיר שפעם הייתה, אני עוד זוכר אותה, היא הייתה דרך הרצליה או דרך חיפה, כן? פעם זה היה ריק, זה היה חוץ, מחוץ לעיר, העיר כבשה את הדרך הזאת והיא צריכה להפוך לרחוב, אין מה לעשות. ואפשר, אני אומר לכם, אפשר להפוך אותה לרחוב. אבל לא. הפכנו אותה לדבר הזה. וכל מי שנסע פה רואה את הדבר המופלא הזה, קוראים לזה מדרון אקוסטי. לא יודע, מפני איזה אקוסטיקה זה מגן, לדעתי זה לא מגן על כלום מכלום. אבל זה כן מגן מזה שאנשים ייכנסו לשכונה. זאת הגדר של השכונה המגודרת. אז זה צד אחד של הסיפור, הצד השני זה המרכז, והוא נראה לא רע. הוא עוד לא גמור, יש להניח שהוא ייראה עוד קצת יותר טוב, למרות שכל מה שיש בו זה רק המרכז המסחרי, כן? זה הגרעין של האמבה מבאר שבע, הוא בא לפה. אין רחוב מסחרי, חס וחלילה. פעם היו מזדנגפים, פה אין מה להזדנגף. והמפגש הבא עם העיר זה הצד הזה, הגדר היפה הזאת. אני לא יכולתי שלא להכניס גם את התמונה הזאת. אני מתנצל על האסוציאציה, אבל זה היה מתבקש. טוב, עכשיו הגענו לסביוני רמת אביב. סליחה? יש לכם עוד כוח? עכשיו שעברתי כבר כל גבול. טוב, אני אנסה ללכת יותר מהר. זאת הטאבה של סביוני רמת אביב, המקורית. אני, אם היו מראים לי את הטאבה הזאת, הייתי מאשר אותה. על המקום. הייתי אומר, יופי, פרויקט נהדר. למה פרויקט נהדר? כי כך כל תל אביב בנויה. יש מגרשי מגורים לאורך רחובות, יש בנייני מגורים לאורך רחובות, כניסות לבניינים יהיו מהרחובות ככל הנראה, ויש שטח פרטי פנימי ששייך לפרויקט. אני אומר, קונה עכשיו. רצה הגורל שזאת לא התוכנית שנבנתה, אלא היא שונתה. שונתה לתוכנית הזאת, ואני אומר למתכננים שביניכם, שברגע שאתם רואים תוכנית כזאת, עם גרפיקה כזאת, כל הנורות האדומות להידלק מיד. על המקום. מישהו פה עושה עליכם סיבוב ואומר, חבר'ה,
אצלי בפנים יהיה גדול. הבפנים הוא זה. זה ציר הסימטריה, הפרויקט שלי הולך להיות ענק. אני רואה את זה, אני אומר לכם, לדחות את הפרויקט על המקום. והתוצאה היא זאת, עכשיו זאת תמונה קצת מוזרה, פרספקטיבה משתנה. זה לא אשמת הפרויקט, זה אשמת ה-GIS של העירייה. אבל לא יכולתי להוציא תמונה חדה מספיק מהגובה, אז תסלחו לי על המוזרות הזאת, אבל אתם רואים פה שכל הפרויקט הזה מתעסק בעצמו. ולא סתם מתעסק בעצמו, הוא אומר, רבותיי, זה הכניסה, דרך אגב, די דומה לכניסה לבניין המשטרה בדרום תל אביב, שם על יד יפו. הוא גם די דומה לכניסה למחנה מטכ"ל מכיוון משרד הביטחון, מין כזה מקום שברור, חבר'ה, אתם תיכנסו לפה רק עם אישור, או עם תעודה, או אם שילמתם מספיק, או... אוקיי, אבל הרחוב נראה כך. כך הפרויקט הזה מתייחס אל העיר, וכך הוא מתייחס בצד השני של הסימטריה, שזאת הכניסה שבסרט היא אמרה, פה הדיירים יחליטו אם להחזיק עוד שומר, ואם לא, זאת תהיה כניסה בעזרת מצלמות, אלקטרוני או משהו כזה. אתם זוכרים? היה דיבור כזה. זאת הכניסה השנייה. עכשיו זאת תמונה נורא מעניינת, כי אני באתי לתמונה הזאת לצלם אותה, זה לא מסטריט ויו, וראיתי המון מכוניות, ואמרתי, מה הולך פה? איך פתאום יש פה מכוניות? ואז הסתבר שזה החניון של הסטודנטים של סמינר הקיבוצים. כי זה סימן החיים היחידי שיש פה באזור הזה, קשור לסמינר הקיבוצים, לא לשכונה המופלאה הזאת. עכשיו, אני העזתי ונכנסתי לביתן המחירות של סביוני רמת אביב, ופגשתי את אותה גברת, והצגתי את עצמי, ועשיתי את המון רושם. אמרתי לה, תשמעי, אני פרופסור לארכיטקטורה באוניברסיטת תל אביב, ואני מכין איזו הרצאה לסטודנטים שלי, ואני רוצה להיכנס לצלם קצת תמונות פה ולראות את הפרויקט. בבקשה, היא אומרת לי, מראה לי את המודל בגאווה רבה, תצלם גם את המודל, ונותנת לי להיכנס. ואני עובר את השומר, השומר כבר יושב שם בזה, היא הכניסה את הפוטנציאלית דרך מעבר צדדי, אבל השומר כבר יושב, הוא לא כל כך האמין בהתחלה, אבל נתן לי לעלות, והמראה שנגלה לעיניי כשיצאתי מביתן הזכוכית, כבר עליתי את הקומה של ההפרש גובה, היה המראה הזה. ושימו לב לקיר הזה. זה הדבר שאני בא מולו אל הפארק המרכזי של השכונה הזאת. והוא אומר לי, אדוני, לא, אל תיכנס ישר לפארק. לא דורכים על הדשא. אתה תלך או ימינה או שמאלה. הלכתי ימינה וראיתי שממות כאלה. יש לי עוד צילומים, אני לא אלאה אתכם. גם יש מתקן משחקים לילדים. תאמינו לי, אין שם ספסל. מילא הילד, אין לו מה לעשות שם, אבל הסבא וסבתא, אין להם איפה לשבת. טוב, אני גם ראיתי את הבוטקה הזה, הוא כנראה עוד נשאר, כי הביאו את השומר, אבל לא נפטרו מהבוטקה. אבל זה המעבר הצדדי הזה שמובילים אותך ללכת אליו, ואז אתה נכנס מתחת לבניינים, ומתחת לכל דבר כזה ישנו הלובי לאותו בניין שאתה רוצה להיכנס אליו. טוב, אם אתם יכולתם להרגיש משהו מהצילום של הפארק הזה המרכזי, אז תנסו לדמיין שאתם גרים בפרויקט הזה, ובאים אליכם חברים או אורחים, ואתם מחליטים לעשות מנגל על הדשא. כמו שהייתם עושים בגינה שלכם בווילה בכפר שמריהו. תארו לעצמכם את המנגל על הדשא פה. אני כבר לא רוצה לדבר על מה יגידו השכנים, כי כולם מסתכלים עליכם. אתם תחת השגחה, כמו בקיבוץ. אבל בטח חברת הניהול מיד תביא איזה שומר, יגיד, לא, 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 חבר'ה, לא, אל תפריעו פה לחבר'ה. אוקיי. על זה משלמים הרבה כסף.
אז אפשר גם אחרת. והאחרת זה הפרויקט הזה. לב העיר, רוב הלב העיר, בתכנון של עדה כרמי מלמד. הפרויקט הזה הוא בלב העיר. ומי שמכיר אותי יודע שאני קשה מאוד להוציא ממני מילה טובה על משהו. וגם על הפרויקט הזה יש לי כמה מילים קשות. אבל בכל אופן, בקונטקסט של הדיבור הזה, הפרויקט הזה הוא משב רוח רענן. ולמה הוא משב רוח רענן? כי לרחוב בלפור הוא המשיך לייצר את החזית של רחוב בלפור, ויצר גם כניסות לרחוב בלפור, אמנם פחות ממה שהיו שם מקודם, אבל יש שם עדיין שתי כניסות לפרויקט ועוד שתי כניסות לחנייה. זאת אומרת, יש סיכוי שאנשים ייכנסו, יחדרו מהחזית לרחוב ומהרחוב לחזית. מהרחוב הזה יש פה בכלל עושר די רציני של פעילויות. יש פה בניין שהוא גם מסעדה בקומת הקרקע וגם משרדים מעל, אפילו עירוב שימושים. יש פה איזו רחבה ציבורית שהיא לא רק הכניסה לבניין, אלא היא גם קשורה במעברים נוספים לרקמה העירונית, לרשת העירונית. ויש פה את הבניין הישן של התאומים, שהוא אחד המזלות הגדולים של הפרויקט הזה ששומר, והבניין הזה כשלעצמו יש לו שתי כניסות ועוד כניסה באמצע למרחב הציבורי שמאחור. הוא כניסה לבית. כל כניסה לבית, דרך אגב, אני רוצה להגיד משהו על קהילה מגודרת שאולי שכחתי להגיד. בית משותף הוא קהילה מגודרת. אוקיי, זה ברור, נכון? אז זה בית משותף ויש פה כניסה. אז כשלעצמו זאת לא בעיה. הבעיה היא מה המס שהמרחב הציבורי משלם בשביל הבית המשותף הזה. אז המס שסביוני רמת אביב דורשת מהציבור לשלם הוא ענק, בגלל שעל כל ההיקף הענק של הפרויקט הזה יש כניסה אחת. בפרויקט הזה, שהוא הרבה יותר קטן, יש מספר רב יותר של כניסות. טוב, זאת התוכנית, היא לא כל כך חשובה. ואלה התמונות של המרחב העירוני הסמוך לפרויקט הזה, ואני לא חושב שצריך להכביר מילים כדי להגיד, חבר'ה, יותר נעים לכם ללכת ברחובות האלה, נכון? אוקיי, גם בזה וגם בזה. ודרך אגב, לכל מי שמתלונן על מגדלים בתל אביב, שימו לב, זה יש פה מגדל, מגדל מאוד גבוה. בדרך כלל כשאנחנו הולכים ברחובות, אנחנו לא שמים לב אליו ולא רואים אותו. אני תומך גדול במגדלים, בגלל שמגדלים הם מייבאי אנשים. כן? הם מגדילים צפיפות. כל מי שמתייחס למגדלים כאל פסל אומר, הם פוגעים בקו הרקיע. אותי קו הרקיע לא מעניין. העיר מבחינתי היא לא פסל. העיר מבחינתי היא מה שקורה ברחוב. אם יש אנשים ברחוב, זה מה שאני צריך. אני הולך פה ליד עם הרבה אנשים ברחובות האלה. עם הרבה מאוד אנשים. רק דקה. שאלות בסוף, בוא אני מציע. לא, הערות בסדר, אבל יעזור לי עם השטף. עוד מעט אני אגמור, אני מקווה. טוב, אני עובר הלאה. אני עובר הלאה למגדל G. עוד מגדל שאוהבים לסנוע, ואני הולך לדבר עליו דווקא דברים טובים. יש לי גם ביקורת עליו, אבל היא לא רלוונטית פה כרגע. זה מגדל G. אתם רואים פה, זה המגדל, וזה המבנה שנבנה לאורך רחוב אבן גבירול, ואי אפשר שלא להבחין שנעשה פה מאמץ גדול להתאים, להתייחס לקונטקסט של אבן גבירול. זאת אומרת, עשו מאמץ, אם הצליחו יותר או פחות, אם זה היה נכון לעשות את זה מזכוכית, כך או אחרת, אפשר להתווכח על זה מפה ועד אמריקה, ועל טעם וריח אין להתווכח, אותי זה פחות מעניין. אותי מעניין מה הדבר הזה עושה לרחוב. אז באבן גבירול, הדבר הזה עושה דבר טוב מאוד. הוא החזיר את החזית המסחרית, יש שם מסעדה, יש שם איזה חנות, יש שם בנק, אני הייתי שמח אם לא היה שם בנק, בנקים בדרך כלל הם זוללי חזיתות ועותמי חזיתות, אבל יש שם בנק, הוא יכול להרשות לעצמו. זה לא נורא. אז זה בקטע הזה. בקטע הזה,
יש פה מעבר ציבורי, שאני תכף אראה אותו, ויש פה את הבניין הזה, שיש בו כניסה אחת. לעומת הבניינים האלה, זוג הזה, שהם פחות או יותר אותו גודל, שיש להם שתי כניסות. אז הגזלה היא לא נורא גדולה, ובהתחשב בעובדה שבדירה הזאת, בבניין הזה, יש יותר דירות מאשר בשתי הדירות הזה, אז הוא ספק של אנשים לרחוב יותר גדול מהם. אז יש פה איזה טרייד-אוף כזה שאני יכול לחיות איתו. הירוק שאתם רואים פה זה השטחים זיקת הנאה לציבור. לעיריית תל אביב יש איזה מנהג, לא רק לעיריית תל אביב, אבל גם לתל אביב, לדרוש מה שנקרא מטלה ציבורית מפרויקטים, ולדעתי הם עושים טעויות, וזאת אחת הטעויות. הם ביקשו שהדבר הזה יהיה שטח עם זיקת הנאה לציבור, מה שבעצם אומר שהם מגדילים את השטח הציבורי שעומד לרשות בני האדם. עכשיו, רק כדי שתבינו למה אני חושב שזו טעות, אז אני אגיד לכם פה דבר שיפתיע אתכם. בפריז יש חמישית מרחב ציבורי לאדם מאשר בתל אביב. 1/5. ופריז היא עיר קצת יותר טובה מתל אביב, למרות שתל אביב היא עיר בלי הפסקה. אז אנחנו לא צריכים לייצר עודפים של מרחב ציבורי, אנחנו צריכים קודם כל להיות בטוחים שבמרחב הציבורי הקיים יהיו אנשים ונרגיש אותם. אז הדבר הזה בעצם מכפיל פה שטח ציבורי ויוצר מעבר שהוא כמעט מיותר, ובעצם מונע באנשים שהתכוונו ללכת נניח מפה לכאן לעבור דרך החזית המסחרית, אלא הם מקצרים ואז הם הלכו לאיבוד מרחוב אבן גבירול. טוב, ככה זה נראה המעבר הציבורי הזה, השטח הציבורי. ככה נראה הפרויקט, אתם מכירים אותו, אני מניח, רובכם. הוא מתייחס לרחוב, הוא לא יותר מדי מפריע לרחוב, ואני לא מדבר על עיצוב ולא מדבר על ארכיטקטורה. אוקיי, זה. יש עוד אחד כזה, שאותו אני מראה רק בגלל השאלה של המטלה הציבורית. זה פרישמן דיזינגוף. הוא בניין שעוד לא הוכלס, אז אפשר עוד להתייחס קצת בסלחנות לאופן שהוא מתנהג, אבל לא לדבר הבא. אתם רואים פה, זה פרישמן, זה דיזינגוף. זה רחוב שאני לא זוכר את שמו, אסתר המלכה. הוא רחוב קטן, תל אביבי, שמוביל לאחת מגינות גדס היותר מוצלחות של תל אביב. רחוב קטן, שכונתי, בתוך הרקמה הזאת הסואנת של רחוב דיזינגוף. באה העירייה ואמרה ליזם, אני רוצה מטלה ציבורית. תעשה לי פה גינה. מה עשו? לקחו רחוב קטן והוציאו לו שן. אז עכשיו מרחוב שהייתה לו הגדרה מרחבית ברורה, הוא הפך לדבר הזה. חשפו את החזית היפה של הבניין הזה, ויצרו את הדבר הזה, שכל מה שהוא משרת זה את הכניסה למגדל. טוב, אז קהילות מגודרות אינן רק עניין לאלפיון העליון, והן גם לא רק למגורים. גם האוניברסיטה ברמת אביב היא קהילה מגודרת. דרך אגב, האקדמיה היא קהילה מגודרת הרבה פעמים בעזרת ז'רגון. כן, אתם בטח שמעתם הרצאות שלא הבנתם אף מילה, אני מקווה שאצלי הבנתם משהו. הפטנט הזה של לדבר בשפה שאף אחד לא מבין, זה גדר. אז האוניברסיטה יש לה גדר מסביב, ולא רק האוניברסיטה, גם המעונות של האוניברסיטה יש להם גדר, והם נראים ככה. עכשיו קצת שיפרו אותם לאחרונה. זאת הייתה פעם הכניסה הראשית למעונות, עכשיו היא רק יציאה. עשו כניסה בפינה, לא אראה לכם צילום שלה אפילו. זאת כיכר אנטין, הכיכר, הכניסה הראשית לאוניברסיטה, אני מתנצל, הצילום הזה לא עושה צדק, אתם יכולים להגיד שהוא חד צדדי מבחינת הטיעון שלי, כי בדרך כלל רואים יותר אנשים, אבל תשימו לב שאם רואים אנשים, הם בדרך כלל או מפה לשם, או משם לפה. בכיכר טובה, אם אתם תצלמו צילום של אנשים, תראו שאחד הולך לפה, אחד הולך לשם, אחד... אין להם כיוון אחד. פה יש כיוון. אוקיי, כיכר אנטין. גם זה אפשר לעשות אחרת.
אני מתכוון לנסוע עוד כמה ימים לארצות הברית, וקבעתי פגישה עם פרופסור לכלכלה בהרווארד, שכתב ספר שאני ממליץ לכם לקרוא, שנקרא The Triumph of the City. שמו אדוארד גלייזר. הוא קבע לי פגישה, והמזכירה שלו שלחה לי את המייל הזה, שעורר בי קנאה רבה. למה? היא כותבת לי, There are many options in Harvard Square. Would you prefer legal seafood, red house, sandrines, harvest? I can suggest others if you prefer. ואני חשבתי, אם הוא היה בא לבקר אותי באוניברסיטה, מה יכולתי להציע לו? קפה גרג? מה עוד? את המזללה, את המסבעה, את האבסה, מרכז האבסה בתוך האוניברסיטה? מה עוד? מה יכולתי להציע לו? אלה המסעדות. זאת אחת. מה? אכלת שם? אני דווקא בחרתי אחרת. תכף נראה מה תגידי עליה. זה legal seafood. זה red house. זה sandrines. אותה בחרתי. היא נראתה לי מבחוץ בגוגל סטריט ויו, מקום שקט שאפשר לדבר. וזה האחרונה. אוקיי, ארבע מסעדות, ראיתם? הכל בסביבה עירונית, רחובות. וזאת הרווארד סקוואר. אתם זוכרים את כקרנטין? אוקיי, זאת הרווארד סקוואר. וככה נראית אוניברסיטה. עכשיו, זאת לא האוניברסיטה היחידה שנראית ככה. לונדון יוניברסיטי נראית ככה, NYU נראית ככה, הסורבון נראה ככה. יש הרבה אוניברסיטאות מצוינות שנראות ככה. אצלנו, מחנות צבא. חבר'ה, אומרים שניסויים בתוך המשפחה מגבירים את הסיכוי לפגמים גנטיים בילדים. זה מה שאומרות קהילות מגודרות. חברה פגומה. עכשיו, אני התכוונתי לסיים את ההרצאה בשיקופית הזאת, אבל זוגתי אפרת אמרה לי, תהיה חיובי, תהיה נחמד. כי אתה תמיד כזה מגעיל. אז שמתי את התמונה הזאת. כי היא תמונה נורא יפה, אבל אני לא יכול לגמור ככה. אז צילמתי את זה בפארק הירקון, והגדר בשבילם היא לא טבעית, וגם לנו היא לא טבעית. תודה רבה.